ממש כאן, בצפון הנגב, נמצאת אחת הערים המפתיעות בישראל, נתיבות. מיקומה האטרקטיבי של נתיבות על ציר התחבורה הראשי בין אשקלון לבאר שבע, יחד עם הגעת רכבת ישראל אל נתיבות, ממשיכים את הפריחה האדירה של העיר בעשור האחרון, ומדגישים כיצד הפכה נתיבות לעיר מודרנית, צעירה ומשגשגת. תנופת הבנייה והפיתוח ממחישה יותר מכל את הרוח החדשה הנושבת בנתיבות. 5 שכונות חדשות, אלפי יחידות דיור בבנייה וריאות ירוקות, אשר הופכות את נתיבות למקום מגורים אטרקטיבי לאלה המחפשים איכות חיים במחירים שפויים. שיעור האוכלוסייה בעיר גדל מדי שנה ב4%, ובעשור האחרון גדל בלמעלה מ35%, כשבשנים הבאות צפויה נתיבות להכפיל את עצמה ולהגיע ל70,000 תושבים. בימים אלה מוקם פארק ענק במערב העיר. בפארק, אשר יוקם בעלות של עשרות מיליוני שקלים, תוקם טיילת הגובלת עם הנחל כציר תנועה מרכזי וכדרך נופית לרווחת התושבים והמבקרים בעיר. במרכזו של הפארק יוקם אגם ענק. המבקרים במקום ייהנו ממתקני משחקים, פינות ישיבה ופיקניק ונקודות תצפית מרשימות. 3 גשרים נופיים יחברו בין הפארק לשכונות המגורים משני עברי הנחל, וכן יוקמו במתחם שבילי אופניים תיירותיים ואתגריים. נושא החינוך והתרבות עומד בראש סדר היום העירוני. לצד גנים ובתי ספר הישגיים ומטופחים, אפשר למצוא בנתיבות ספרייה מפוארת, קריית ספורט מרשימה, מרכז מדעים, את מתחם עולם הילד, ובו מרכז התפתחותי לגיל הרך, אגף נוער וצעירים תוסס ופעיל, קונסרבטוריון עירוני וסינמטק. נתיבות מממשת את חזונה כעיר בעלת מאפיינים אורבניים, בהיותה מוקד לפעילות מסחרית כלכלית, תרבותית חברתית, וכמוקד בילוי ופנאי לכל יישובי הסביבה אשר נהנים מחיי מסחר ופנאי תוססים. פארק תעשיות נועם מהווה אבן שואבת להקמת מפעלים חדשים וליצירת מקומות עבודה איכותיים לכל תושבי האזור. בואו לנתיבות, הלב הפועם של צפון הנגב. עיר המציעה איכות חיים, עיר שוקקת ותוססת, המשקיפה אל העתיד בבטחה. רק שעה ממרכז הארץ. מחכים לכם.